יש לי היא יותר כוח ממסי ממסי אנחנו מתלכלכים היום בשביל לצלם פוסטר נדיר ועכשיו זה כאילו החלקתי על הדשא ויש עליי מלא בוץ מי אוהב שמורחים אותו בבוץ? חוץ מבים המלח אני מקווה שהן לא יודעות ושיתנו לי לזרוק עליהן את הבוץ וואי ממש כיף לי כאן, אתה לא רואה? שכיף לי? אני צא הביתה! אתה לא, אין שום דבר? אתה רואה שינוי? אני מביאה את עצמי למצבים האלה, שאני מקבל את הדבר הזה, להיות ככה מלוכלכת. גרוש, כפר עליי, סילבי! זה אמור להיות בוץ ואני מזיעה, נראית כמו איזה אינדיאנית. בנות עם מלא בוץ, ואני נקי. אני מושבניקית, כאילו בוץ זה BFF שלי, זה החיים. נגיד להם מתבנה יותר גדולות ממני, אתם מבינים? אז למה אותי? למה אני טסטרי? אופנת רביבו בוץ. כיף לנו. זה פתאום מחזיר אותי כזה לשם. אני ככה נזכרת ברגעים של לקפוץ ולרוץ ולהתמרח בכל מיני דברים. זה הרגשה כזאת טובה, נקייה. במושב זה באמת היה בוץ של פרות. פה לא השקיעו, חבל. תרגילים של רונלדו, תראו מה נהיה פה. הגביה הוא שלנו איזה בלגן רק הבנות שולטות היום הבנות שולטות היום אלוהים תמיד איתנו כאן יום איזה